אשכרה להאשים ברצח בסיטואציה כזאת? תגידו, אתם התפלפתם על כל השכל? אתם בכלל מסוגלים לדמיין מה הלך שם באותו יום? מה קרה? החוק היבש לא נרטב אף פעם? למה תמיד הומור מילולי? למה? פרשת השבוע עומדת לתת הצצה מאוד אקטואלית, בדיוק לשאלה הזו. הפרשה נפתחת עם תגובה אלוהית לרצח. מי רצח את מי? הנה הסיפור. האירוע עצמו קורה בסוף הפרשה הקודמת. בני ישראל זונים עם בנות מואב, האירוע יוצא משליטה ובתגובה מתחילה מגפה במחנה. מגפה שממנה מתים 24 אלף איש, רק בשביל הפרופורציות, פי 16 מהקורבנות של השבעה באוקטובר. השם מצווה את משה... קח את כל ראשי העם והוקע אותם להשם נגד השמש. רק ככה המגפה תיפסק. משה מיד מעביר את הציווי לשופטי העם. הרגו איש אנשיו הנצמדים לבעל פאור. לכו, תרגו את החוטאים. אבל כלום לא קורה. מרוב זעזוע, ההנהגה לא מתפקדת. מוכר לנו מאיפשהו. התהום שאליו מדרדר המצב עומד להגיע לשיא שלילי, כשאחד מראשי העם, נשיא שבט שמעון, אתם קולטים מה אני אומר? נשיא שבט, מצטרף לחוטאים ובאופן הפגנתי שוכב עם נסיכה מדיינית בשם כוזבי בפתח אוהל מועד. במחנה ישראל בכי, כולם לוקים בהלם, אף אחד לא מצליח לקום ולעשות מעשה. אף אחד חוץ מפנחס. פנחס בן אלעזר הכהן, הנכד של אהרון, בלי להתבלבל, לוקח חנית ודוקר למוות את זמרי ואת כוזבי. רק אחרי הפעולה של פנחס נעצרת המגפה. נו, ומה נראה לכם? עם ישראל נותנים לו צלש? לא ממש. חז"ל מתארים איך בתוך המחנה מתחילים רינונים וצקצוקים. מה זה אמור להיות? זה לא יעלה על הדעת שכל אחד יוכל פה פשוט לקחת את החוק לידיים. רצח הוא רצח הוא רצח. הרי הייתה פה פרוצדורה שהייתה צריכה לעשות. עדים, התראה וכיוצא בזה וכו וכיוב. ובאמת הדיונים בגמרא מבהירים, מבחינת החוק היבש לפנחס לא הייתה את הסמכות הנדרשת. חז"ל אפילו מדגישים שאם זמרי, נשיא שבט שמעון, היה מתעשת בזמן והורג את פנחס, הוא היה פטור מעונש בגלל הקם להורגך, השכם להורגו. אבל אז בתחילת הפרשה שלנו, אומר אלוהים בקול ברור, פנחס קינא לאלוהיו, ויכפר על בני ישראל. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מבהיר, יש מצבים מאוד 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 חריגים שבהם זה לא הזמן למדוד דברים לפי החוק היבש. זה לא חוכמה לשפוט ולבקר את מי שהיה מוכן לקפוץ לאש בזמן שכל השאר היו בהלם. ואתם שמבקשים לשפוט אותו על המעשה, בואו תשקיעו את האנרגיה שלכם במלחמה באויב האמיתי. צרור את המדיינים והקיתם אותם, כי צוררים הם לכם. האויב האמיתי נמצא שם בחוץ. אז כמובן נדגיש ונסייג, כי הרי מדובר פה בחומר נפץ. חז"ל מאוד אמביוולנטים ביחס להם לקנאות. ההיסטוריה היהודית הוכיחה שקנאות עלולה להיות גם הרסנית, ועם כל זה, פשט הפסוקים אצלנו אומר באופן ברור ובלי לגמגם, יש מצבים מאוד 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 קיצוניים, שבהם גם החוק היבש צריך להירטש. זה כבר היה צפוי.